אבל חס ושלום לישון באותה מיטה. אומר לי, היה לי איזה רב שהתיר לי. אמרתי לו, אולי ערב רב. זה לא רב, כי אין שום היתר לישון באותה מזרון עם האישה, אלא חוצים את זה מיטה יהודית, עושים הפרדה. אי אפשר, זה לא מיטה יהודית. אין לך כסף, לא קנית, כבר קנית מיטה חדשה, לא יודע מה, יזרוק מזרון. זרוק מזרון על הרצפה או מיטה נפתחת, יש מיטות נפתחות כאלה, תשים אותן בצד, מתי שהיא זה, תפתח את המיטה, תפריד אותה צ'אן, אבל באותו חדר תהיה קרוב אליה, הכל טוב. אבל אין יותר לישון באותה מיטה. לכן צריך מאוד מאוד להיזהר. עניין של תומת הנידה, והזרתם את בני ישראל. שלא יתאמו חס ושלום בתומה הזאת ונחרטה הנפש ההיא מעמיה. אלישע בנידה תומתה לא תקרב, אחרי תקראת הנפש ההיא מעמיה. לשמור על קדושה, לשמור על טהרה.